67, גבולות 67. היא לא נקודת המוצא כדי לנהל את המשא ומתן. ולכן אני חושב שעל ההנהגה הישראלית ועל אלה שעומדים מאחוריה בארצות הברית להחליט האם הם רוצים להמשיך לתקוע את שני העמים בלב הסכסוך או לצאת אל הזדמנות הפתרון. المرة الجاية أبو عدنان جيب لك ميكروفونين ساعتها بقدر أقطعه أنا ما بزبطش هيك مش مهم עכשיו אברון אמר ברק אובמה שהמדינה היהודית הדמוקרטית לא תוכל להתקיים כל עוד הכיבוש שלה נמשך ואינני מבין למשל מדוע ישראל לא מבינה שזה אינטרס שלה עדיין לאחוז ברעיון הזה של שתי מדינות לשני עמים שהרי בסופו של דבר על פי מה שקורה באזור בעצם פועל לרעתה של ישראל. א', אם להשתמש במילה דמוגרפיה, מדינה אחת דמוגרפית תהיה בשליטה כמעט בטוחה של ערבים פלסטינים. ב', נדמה לי שבכל קונסטלציה מה שקורה בעולם הערבי כרגע זה פועל לרעתה של ישראל. ודיברת על הסימבול שהיה במג'דל שמס, זה יכול להיות עם מיליון פליטים למרות האיום הישראלי שיאיימו על אחד מהגבולות או של לבנון או של ישראל. אז מדוע לעזאזל ולכל הרוחות אף אחד מהמנהיגים בישראל לא מבין שאצה קצה לו השעה והוא צריך להביא לאיזשהו פתרון כדי לשמר את מדינת ישראל בתוך העולם הערבי כאן באזור. ולא, האם אינך חושב שיש בעיה להישרדותה של מדינה יהודית בתוך אוקיינוס ערבי? זאת אומרת, 43 שנים, באיזושהי צורה מאוד עקומה, זה נראה שיש יותר גם לאכול את העוגה וגם לטעון שהיא שלמה. אתה עושה כיבוש, אתה מתנחל, אתה נותן קצת דמוקרטיה, אתה עושה כאילו תהליך שלום, אתה עושה על חשבונו מלחמה, אתה חוזר, אתה עושה עוד תהליך, אתה כל הזמן מחזיק בקבוקים באוויר, והראש אמרו שזה נראה יותר נורמלי, וכאשר לפחות עד נגיד תחילת אירועי תוניס מצרים, הרושם היה שכשאתה משווה את זה לשכונה זה עדיין יותר טוב, אז אין מה ללחוץ. השאלה הגדולה באמת תהיה, האם כשהאוקיינוס מסביב ישתנה, ואני חושב לתקוות, ודאי לתקוות כולנו, אני מקווה שגם לתקוות כולנו, בטווח של דור מהיום, המזרח התיכון יוציא מתוכו את התהליך הפרוגרסיבי שאנחנו יודעים שהוא קיים. אנשים לא קולטים שלפעמים חברה שיש בה הקצנה דתית, יכולה להיות נוצרית, יכולה להיות מוסלמית, יכולה להיות יהודית, ההקצנה הדתית היא בעצם תגובה למודרנה. זאת אומרת, השמרנים נאבקים כדי לשמור את מה שלכאורה היה פעם, כי הכוחות החדשים כבר דופקים בדלת. וככל שהחברה יש בה הקצנה דתית יותר גדולה, כנראה שבאיזשהו מקום שאני לא רואה אותו, יש גם מודרניסטים יותר גדולים שמאיימים עליהם. ואם הכוחות המתקדמים האלה יצאו החוצה בחלק ממדינות ערב, אני אפילו לא מבקש את כולם, ודאי שישראל לא תוכל להגיד יותר שהדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, ודאי לא בסטרוקטורה הנוכחית של כיבוש ודיכוי וכולי, ואז הארגומנט הזה, ברגע שהוא לא יהיה יותר בידיים הישראליות, אז יתחיל סוף הכיבוש. לא לפני כן. משפט אחד. משפט שני. אני חושב שהבעיה, אני הרבה שנים חושב שהבעיה לא נמצאת בגזרה הפוליטית. מה אומרת הגזרה הפוליטית? היא אומרת, ואני חושב שהנוסחה שעיסה מסרטט כאן היא נוסחה שנשמעה קצת מבית המדרש של שמעון פרס, והיא הולך ככה ואתה לא יודע איפה הזנב ואיפה הראש של הנחש הזה, אבל הבעיה היא 48 והפתרון הוא 67, זה מנוסחה פרבולית, או אומרים פרבולית? איך אומרים פרבולית? כזאת, נוסחת שמעון פרס כזאת, נכון? אבל היא נוסחה נכונה, היא נוסחה נכונה. זה נכון שליברמן הכריח אותנו בבחירות האחרונות, שם את 48 על השולחן, ואז הדיון פתוח. הוא פתוח לכל הכיוונים, גם לימין וגם לשמאל. אבל בדיון הזה של 48 היא הבעיה, ו-67 זה מתווה הפתרון, כולם יודעים פחות או יותר איפה יהיה הגבול, מה יהיה ירושלים, מה יהיה הפליטים, עזבו את כל הרטוריקה, כל הפתרונות מקליטות כבר על השולחן. קלינטון, טאבה, קמפ דיוויד, ז'נבה, הכל, ציפי, הכל על השולחן.
למה זה לא קורה? השאלה שלך, כולם יודעים מה המחיר, כולם יודעים זה הרבה יותר יקר להתקע ככה מאשר לעשות את הדבר הטוב, אבל למה זה לא קורה? אני חושב שזה לא קורה בגלל הפסיכופוליטיקה ולא בגלל הפוליטיקה. אני אנסה להסביר לרגע מה זה הפסיכופוליטיקה. ב-1945 אני, הישראלי, טבעתי באוקיינוס. ספינת החיים שלי נשברה, התרסקה. אתה טובע באוקיינוס. בשואה, מלחמת העולם השנייה, כל החבילה הזאת. מה אתה עושה כשאתה טובע? כל קש שאתה רואה אותו, אתה תופס אותו ואומר שייקח אותי ליבשה. מה אכפת לי עם הקש של גיסה, מה אכפת לי עם שזוהר, מה אכפת לי עם של אמא שלי? אני רוצה להציל את הנשמה שלי. ואתה טובע ואתה נאחז ואתה מציל את הנשמה שלך. ואתה חי את התחושה הזאת של הקורבנות, של ההצלה, של ההצלה בנפש, זה פיקוח נפש לא רואה אף אחד. עברו ימים, עברו שנים, אנחנו כבר לא טובים. יש לי ספינה חדשה, והיא כבר יציבה, יש לה מנועים, והיא נוסעת, היא ספינת שעשועים. היא יחדה, היא כבר לא איזושהי ספינה פליטית. אני לא מוכן עדיין לצאת מן המנטליות הזאת של פליט טובע. ואז מתחילה תחרות הטראומות, אומר לי הפלסטיני, עברו, אתה יודע שב-15 במאי 48 היה לי נכבה? אתה יודע שהייתה לי טראומה, אומר לי איסם? אומר לו, איסם, זה טראומה? שלי הרבה יותר גדולה, לי היה הרבה יותר טראומה. ואז מתחילה תחרות של טראומות. ובתחרות של טראומות, במקום שאני אגיד לאיסם, איסם, אתה שילמת מחיר על זה שאני טבעתי. אני צריך להכיר באחריות שלי, ונגיד שנלך לרטוריקה הישראלית הקלאסית, שמנהיגי מדינות ערב, מנהיגי החברה הערבית, ניצלו אותם, היו מניפולציות, אתם מכירים את הכל. אני לא רוצה לספר לכם שום דבר מהדברים האלה, ו-51% מהבעיה הפלסטינאית אתה אחראי אליו. אבל 49 אני אחראי? 49% הזה זה 100% שלי? מה אני עושה מה-49% שלי? סליחה? לא, אני לא נגדך. לא, אני לא, תן לי עוד רק רגע, אני לא נגדך. הם יגבו ממך, שנייה, שתן לי רק רגע. אתה תכף תשמע שאני לא ממש נגדך, רק חצי, אפילו זה לא, אוקיי? ומה שקורה כאשר יש טראומה לאחד שהשני לא מכיר אותו, אני מכחיש את הפצעים שלך ואתה מתכחש לכאבים שלי, אני לא מכיר בפחדים שלך ואתה לא מבין את מה משגע אותי, אנחנו עוסקים בהכחשה אחד של השני ובחוסר יכולת להתחיל לרפא את הפצעים כדי לנוע הלאה. פסיכופוליטיקה אומרת שראש ממשלת ישראל, זה היה צריך להיות זה היום בוושינגטון, קם ואומר יש טענה פלסטינאית צודקת, החלום הפלסטיני הפרטי או אולי הקולקטיבי, ולא אכפת לי מה עשיתם ב-47, נפגע בגלל שאנחנו טבענו בים. אנחנו לא טובעים יותר. אני מכיר בכאב, אני מכיר בטראומה, אני רוצה לעשות לפתרונה של הבעיה. אני לא צריך עכשיו להתחייב איך זה יקרה. אמא שלי נולדה בחברון, יש לנו בתים בחברון. אמא שלי מעולם, והייתה אשת ימין, היא לא כמוני, מעולם לא רצתה לחזור לחברון ולממש את הזכות. היא אמרה, הזכות הפרטית שלי לא יכולה לסרס רצון שלום של שני עמים. כן, אמא, חצי המשפחה של אמא נטבחה בחברון, ממש, וחצי המשפחה של אמא ניצלה בחברון על ידי חסיד אומות העולם, בעל הבית הערבי אבו שקר, שהציל את אמא. את אמא ואת אחיותיה ואת סבא זיכרונו לברכה, 1929. ממש ככה. ויש הבדל בין אני מכיר בזכות לבין מה עושים עם הזכות הזאת. לאבא זיכרונו לברכה יש זכות בגרמניה, יש לו זכות שיבה לגרמניה. הוא לא רוצה לממש אותה, אבל הוא רוצה שלום עם גרמניה. יש מודלים, אבל הדבר הראשון בפוליטיקה הוא שהמנהיג הישראלי חייב לעמוד ולהגיד יש נכבה פלסטינאית והיא כואבת והיא אישית וחלק ממנה הוא האחריות שלי, אולי לא הכל, אני לא יודע כמה, אני אפילו לא רוצה לקיים משא ומתן על כמויות בפסיכולוגיה, אין כמות בפסיכולוגיה, אבל אני שותף לבעיה, אני רוצה להיות שותף להכרה, לכבוד, להוקרה, לכאב, וללכת אל השלב הבא גם לבנות מתוך זה משהו הלאה. רק מתוך פסיכופוליטיקה חדשה תיוולד פוליטיקה חדשה.
כי אם נמשיך עם הפוליטיקה של הפחדים והטראומות, ובנימין נתניהו הוא הסמל של הישראלי המבוהל, כל דבר מפחיד אותו, אשתו מפחידה אותו, אחמדינג'אד מפחיד אותו, אבו מאזן מפחיד אותו, כולם מפחידים אותו, הוא אדם מבוהל, הוא בריון והוא יודע לדבר והוא מזיז את הידיים והכל יפה, אבל אתה מרגיש את הפחד. מנהיגות מפחדת לא יכולה לקבל את הטראומות של הזולת, ורק מנהיגות שבטוחה בעצמה יכולה להגיד כן, יש בעיה. ואם מנגד תבוא המנהיגות הפלסטינית ותגיד אנחנו גם מבינים את הכאב הישראלי, זה יכול לעזור. זה לא חובה, זה לא תנאי, זה לא הבהתליה. אגב, בגלל הפסיכופוליטיקה, בגלל העובדה שאתה חרטת על דגלך בדרכך הפוליטית ללכת לכיוון מסוים והתייאשת, זו הסיבה שעזבת את הפוליטיקה בעצם? זה חלק קטן ואני לא כל כך רלוונטי. זאת אומרת, עם כל רלוונטי, כי אתם מותירים את המנהיגות הישראלית לידיים פחדניות, כמו שאתה אומר. אתה יודע, אתה שואל אותי שאלה שהיא פרסונלית על בעיה שהיא קולקטיבית. אז אין לי שום רצון להתנצח איתך, אני אגיד לך כך, אני אתן תשובה שהיא חצי פוליטית. בפוליטיקה, בכל פוליטיקה יש שתי אסטרטגיות בלבד. יש את האסטרטגיה של האונייה הגדולה ויש את האסטרטגיה של האונייה הקטנה. האסטרטגיה של האונייה הגדולה אומרת, נשתלט על הטיטניק, אני הבעל הבית של האוקיינוס. והאסטרטגיה של האונייה הקטנה אומרת, הטיטניק היא אונייה עיוורת. היא לא רואה קרחונים, היא לא יודעת להיכנס לנמל לבד. היא צריכה את האונייה הקטנה של הנתב, שיהיה לה עיניים ויכניסו אותה לנמל. כל השנים חייתי בסוג של טעות, חשבתי שאני מתאים לאסטרטגיה של אוניות גדולות. אמרתי, אני אהיה במפלגת העבודה, אני אהיה במנהיגות של מפלגת העבודה, אני אשפיע על המציאות, יהיה שלום, לא יהיה שלום, והאופי שלי הוא אופי של אונייה קטנה. אני רדיקל, אני אבסולוטית בדעות שלי, אני אוונגרדי בדעות שלי, אני מתאים הרבה יותר למפלגה קטנה שחושבת קדימה ומחשבות שיש להן אומץ להסתכל מעבר לאקטואליה. סליחה? לא עד כדי כך רדיקלי. רציתי להגיד לא עד כדי כך שמרן, אוקיי? אני חושב עוד נביאות. לא, תשמע, אם יש אפשרות בחדש שיהיה יושב ראש יהודי, אני מוכן להתמודד. יש בחוקה? טוב, יאללה, אני מכריז עכשיו. לא. אוקיי. בקיצור, אני הייתי... באופן... ממש לא. אשתי לא מרשה. באופן אישי, אני הייתי במקום הפוליטי הלא נכון. אני התפשרתי יותר מדי על האמת הפנימית שלי בשביל המפאיניקיות של השלטון. בלי להבין שמה שצריך בפוליטיקה הישראלית זאת אידיאולוגיה נוקבת של ערכים ולא פרקטיקה מתפשרת של מעשים. לכן השאלה שלי עכשיו ב-60 שניות, אם אפשר, לפני שנעביר לסם ואז השאלות של הקהל. אמרת שהשאלה היא לא פוליטית, הבעיה היא לא פוליטית. דיברת על... פסיכופוליטית, נכון. אבל בכל אופן, הרי אין רבדים נוספים בתוך החברה הישראלית שהולכת ימינה... אני לא מסכים איתך. אני לא מסכים. בוא, תן לי 65 שניות. 60 על שמעון פרס ו5 על השאר. אוקיי? הסדרום הפוליטי, השימון פרסיזם, זאת בעיה פוליטית אדירה. שמעון פרס הוא העץ הכי יפה ביער. יש לו גזע יפה, ויש לו נוף יפה, ויש לו אצטרובלים יוצאים מגדר הרגיל, ויש לו צל יוצא מן הכלל. על החומצה שבשורשים שלו לא יכול לגדול שום דבר. שמעון פרס השמיד 4 דורות של מנהיגות במפלגת העבודה ובשמאל. ופוליטיקה בין השאר צריכה לדעת לפנות מקום ולעשות מקום לדור הבא. ואני מרגיש שבישראל פועמת בעוצמה גדולה מאוד היום חברה אזרחית, שנכנסה לתוך כל המקומות שהמדינה פינתה. העמותות, ההתנדבות, הסולידריות שאתה לא רואה אותה בכותרות. אני מרגיש שזה יהיה כאן השיגור הבא של הדור הפוליטי הצעיר. ותסתכלו איך הפוליטיקה הישראלית בנויה בגלים, לפחות הפוליטיקה הישראלית היהודית. אני לא כל כך עשיתי אנליזה על הצד הפלסטיני הישראלי. הדור הראשון היה הדור של החקלאים והמתיישבים, קיבוצניקים, מושבניקים, זאת הייתה אצולה. הדור הבא בשנות ה-60 היה דור החיילים. הדור הבא בשנות ה-80 היה עורכי הדין ורואי החשבון, חיים צדוק, דוד ליבאי, אריאל ויינשטיין, דן תיכון וכו'. הדור הבא קצת יותר מאוחר
היה דור של עיתונאים, 9 מבני זנחה נמצאים היום בתור אורי אורבך וניצן הורוביץ ושלי יחימוביץ' וכולי וכולי. אני חושב שהדור הבא, הפוליטיקן השיגור הבא לתוך הפוליטיקה הישראלית, זאת החברה האזרחית. ושם תסתכל מה קורה בשייח' ג'ראח, מי לוקח על הכתפיים שלו את שאריות השפיות של מדינת ישראל כולה. חבורה של צעירים בני 25, הם העתיד של ישראל, לא אנחנו. يعني انظر أخي عصام، يعني هو يقوم بترسيم المجتمع الإسرائيلي العتيد المستقبلي. السؤال أين نحن بهذا الصدد؟ هل نحن نبني أنفسنا أمام التحديات الجديدة التي نشهدها نحن في المنطقة وكأننا غائبون دائما، يعني وكأننا غير موجودين على الخريطة؟ السؤال هل نقوم نحن العرب الفلسطينيين في الداخل؟ يعني لأول مرة أنا أشعر بغبطة رغم أن السياق كان سيء. بنيامين نتنياهو ذكر 1,000,000 عربي فلسطيني، هو طبعا ما قالش فلسطيني ولكن نحن يعني العرب الفلسطينيين في إسرائيل ذكرنا لأول مرة في سياق دولي في الكونغرس الأمريكي أمام أثير دولي يعني عابر محيطات. لا السياق أنا عم بقول لك السياق كان يا عم السياق كان سيء، افهمني. بينبش انتوا ليه بتسمعوا الشذرات؟ اسمعوا كل الجملة، اسمعوا الفكرة. بعدين الشذرات هاي شذرات بالتلفزيون وبالراديو، احنا هنا في وضع أرقى من الشذرات. السياق سيء ولكن لأول مرة نذكر، وأنا فجأة برقت عيناي وكأن الدنيا بدت لي مغايرة. طبعا أنا لا أبني على هذا على أضغاث الأحلام، لأنه أراد أن يقزم العالم العربي عن طريقي وعن طريق الاستجداء وكأنه يقدم لي منة. ولكن في نهاية المطاف أنا أسأل نفسي على سبيل المثال، هل نحن نبني أنفسنا؟ تغير العالم العربي، هل أحد قام بتغيير أنماطنا نحن؟ هل يجب علينا أن نتبنى أنماطا مغايرة الآن بعد ما حدث في العالم العربي الذي كنا نعتقد بأنه متحجر وكأنه لا يتغير ولا مرة من المرات حتى نهاية الدنيا؟ حتى هو تغير. السؤال هل نحن يجب علينا أن نتغير؟ كيف؟ لماذا؟ بأية وسيلة؟ متى؟ من سيقود هذه التغييرات؟ من الذي سيقودنا؟ هل كلاسيكياتنا يجب أن تستمر أم أن الدور السعير الذي تحدث عنه أفراهام بورغ والذي سيبني المجتمع الإسرائيلي غدا، لماذا نحن لا نحاكي ذلك ولا نقلد ذلك؟ أين نحن في زخم كل هذه الثورات وكأننا لا نزال في رومانسياتنا متواجدين إما على شاطئ البحر وإما في الجبال والأحراش بالقرب من الجليل الأسفل أو الجليل الغربي؟ أين نحن بالله عليك؟ يعني أنا عمق فكرتك ولكن سأجيب كما أفهم ذلك. أولا أنا أعتقد فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ طيب اوكي עכשיו كل واحد فهمك شكل. אני שאלתי בקיצור, העולם הערבי משתנה, מתחוללות מהפכות. מר בורג דיבר על המחר, על מה ילד יום בחברה הישראלית. הוא דיבר על חברה צעירה שתכונן אולי קודים חדשים בתוך חברה הישראלית. אני שואל איפה אנחנו, 1,300,000 פלסטינים ערבים בישראל, אזרחי מדינת ישראל, איפה אנחנו בתוך ים השינויים האלה? האם יש מישהו שיוביל? האם יש מישהו שיעצב? האם יהיה מישהו שיבנה? האם יהיה מישהו שיסרטט? זו השאלה, איפה המנהיגות הערבית ואיפה העם הקטנטן הזה בתוך אוקיינוס? אבל בנימין נתניהו הרי הזכיר אותנו היום, ואני בתוך כל הקונטקסט השלילי הנגטיבי שהוא הביא את הסיפור של 1,000,000 ערבים, אני עדיין ברקו עיניי כאשר הוא דיבר עלינו, כי זו פעם ראשונה בהיסטוריה שלי, ואני עכשיו בן 30, ששמעתי את... 30 פלוס. 30 פלוס, טוב, אני מתפשר. אז איפה אנחנו? זו השאלה. טוב, אני רוצה לענות מאוד בקיצור על החלק החשוב בשאלה הזו, והוא האם אנחנו אמורים ללמוד ולשנות ולהשתנות
גם בעקבות מה שהתרחש באזור עכשיו. אני חושב שמה שאמר אברום הוא נכון גם לגבי החברה הערבית, גם לגבי החברה היהודית. הוא לא דיבר גם על החברה היהודית כיהודית. אני חושב שיש דור חדש, יש חברה אזרחית לטוב ולרע. זאת אומרת, לא הכל, אני אגיד את זה בחיוב. כן, נכון. אבל אני לא רוצה כאילו להיכנס לפרטים האלה. אני חושב שמה שמתרחש מסביבנו מחייב חשיבה חדשה והערכה חדשה, איך אנחנו יכולים להוציא מהציבור הרחב, מההמונים, את האנרגיה הפוליטית, החברתית, המדעית, האנושית שאפשר להוציא. אני מאוד ביקורתי על ההתנהלות על החיים הפוליטיים שלנו והנורמות הפוליטיות וכו', ואני מזמן מסתובב עם הדגל הזה שצריך לעשות הערכת מצב ולהציע, לבחון את השיטות ולבחון את הכיוונים והמטרות. אין לי בעיה עם זה, אתה מתפרץ לדלת פתוחה מבחינתי. אני חושב שהציבור, ובמיוחד ציבור הצעירים, חייב לנו, או אנחנו חייבים לו, תשובות, הרבה תשובות, וגם דרך איך לערב אותו יותר, איך שהוא יטיל את מלוא כובד משקלו במערכות הקיימות. ואני אגיד לך, אולי לא פחות חשוב במערכות החברתיות היומיומיות, אנחנו מדברים בעכו, אנחנו מדברים בחברה ערבית שיש בה כל מיני סממנים מדאיגים גם ברמה החברתית, לא רק ברמה הפוליטית, ואני רוצה מעורבות יתר, ואני רוצה שתהיה גם חשיבה חדשה בכל השאלות הנוגעות לאן אנחנו הולכים, מה אנחנו עושים עם עצמנו. אבל זה לא בקונטקסט שאתה, איך אני מבין, איך אתה מזכיר את העניין של הקלאסיקות ולא הקלאסיקות. אני חושב לפעמים ההתרחקות מהחשיבה הנכונה, המעמיקה, המנתחת, מהמחויבות הפוליטית והאידיאולוגית והרעיונית והחברתית, היא זאת שמובילה אותנו למקומות מאוד קשים כחברה וכמיעוט לאומי וכו' וכו'. אני לא, תן לי לעבור רק לנקודות שאני רוצה יותר ללכת עליהן, כי אני חושב שזה ראוי לנהל בכלל דיון רחב על זה, לא על בשולי הדיון על מה שקורה בימים אלה בשאלה הישראלית-פלסטינית וכו' וכו'. אני חושב שאברום דיבר באיזשהו שלב על השאיפה שגם החברה הערבית, או גם חד"ש, אני לא זוכר באיזה קונטקסט אתה דיברת אז, המפלגה הקומוניסטית, שתרצה שוויון אזרחי. בהחלט זה שוויון אזרחי. אבל אנחנו יודעים שאנחנו חיים במציאות שהיא לא פסיכופוליטית. אני אוהב את הניתוח הפסיכופוליטי, אבל המציאות היא מאוד לא פסיכופוליטית. אנחנו מדברים על מציאות שבה הסכסוך הלאומי והדיכוי הלאומי מבחינתי הוא לחם חוקה של המדיניות כלפיי. זאת אומרת, אני גדלתי אל תוך הדיכוי הלאומי, האפליה הלאומית, בנוסף לאפליות שונות. ואני חושב אני נולדתי אל תוך המציאות שאומרת שאדמות המדינה הן אדמות הלאום. איזה לאום? אני גדלתי אל תוך מציאות שמפלה אותי, שמייהדת את הקרקע הערבית. זאת אומרת, היא עושה את זה על בסיס לאומי טהור, בוטה. אז השאלה היא לא יכולה, הפתרון הוא לא יכול להיות בדיבור על שוויון אזרחי נקודה. אני תובע לעצמי במציאות הישראלית שוויון אזרחי ושוויון לאומי. כי אני מתייחס אל עצמי לא רק בשאלה האישית הפרטנית שלי, אלא כחלק ממיעוט לאומי
שהוא נמצא כאן והיחס אליו הוא על בסיס היותו מיעוט לאומי. לפעמים שנים לא הכירו בו כמיעוט לאומי. אבל זו מדינה יהודית דמוקרטית, כך היא תובעת את העניין. כן, אני טוען, ולכן גם אמרתי שזאת לא שאלה פסיכופוליטית, אלא שאלה פוליטית, אלא שאלה של דברים שקורים הרבה יותר קשה מזה. אני לא קונה את זה שנתניהו הבעיה שלו היא פסיכולוגית שהוא מפחד. נתניהו מייצג אינטרס שלא רוצה לסיים את הכיבוש, לא רוצה, זאת נקודת המוצא שלו, כי הוא חושב אידיאולוגית שזאת צריכה להיות ארץ ישראל השלמה, ארץ העם היהודי, ארץ אבותינו, איך הוא אמר, צוק משהו. כן. خلينا هسه في اللي فيه في حدا مش فاهم اذا فاهمين بهمش خلينا نكمل بس لانه بصير مقطع وكل ساعه وبيطول وما الى ذلك. ולכן השאלה הקיימת כרגע היא שאלה של אני לא רוצה להתווכח עם הסיפור, עם הטיעונים של אברום בעניין 45 והלאה וכולי, ומי עשה על חשבון מי וכולי וכולי. אבל אני רוצה להגיד שמדינת ישראל קמה, הלגיטימציה של מדינת ישראל קיימת על בסיס הלגיטימציה של הקמת המדינה הפלסטינית. אין לגיטימיות למדינת ישראל שהיא לא כרוכה בלגיטימיות של הקמתה של מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל. ואני אומר את זה בכל המשמעות, בכל מה שמשתמע מזה. מי שרוצה לגיטימיות של מדינת ישראל, הוא צריך לדעת שהלגיטימיות הזאת שאובה מכך וההחלטה שקבעה שבארץ הזאת נוצרו, בנוסף לעם הפלסטיני הערבי שחי כאן, נוצר עם נוסף או ישות לאומית נוספת אחרי 45 בתקופה בהקשר הזה, ולכן נוצר הבסיס של פתרון של שתי מדינות או שתי ישויות שמבטאות את זכות ההגדרה העצמית של שני העמים. אבל היהודים יטענו שב-47 הערבים לא רצו שתי מדינות. אז מה? אז יכולים לטעון, אז מה? אתה חושב שנתניהו מייצג את הזרם שרצה את זה? זאת אומרת, לכן השאלה הבסיסית היא שישנם שני עמים בארץ הזאת, עם אחד שמממש, מתפתח, כבר בנה את המדינה שלו וכולי, והעם השני, לא רק שהוא הפך להיות, חווה את הנכבה הפלסטינית, הפך להיות פליט, את הפליטות הפלסטינית, אלא ה-63 שנים שחלפו הם 63 שנים שגולת הכותרת בהם היא למנוע מהעם הפלסטיני את מימוש זכות ההגדרה העצמית שלו. ולכן השאלה היא, אני מסכים, אני מאוד חושב שזה הכיוון, אני מעריך את זה, שאתה חושב שצריך שמדינת ישראל תכיר באחריות לנכבה של העם הפלסטיני, לאסונו של העם הפלסטיני, שתכיר בזכות השיבה, גם אם היא לא חושבת שהיא צריכה לממש את זה, אבל באחריות שלה על מה שקרה. אלה נקודות שמקרבות אותנו לפתרון. אני חושב שבסופו של... הבעיה, עסאם, באמת, הבעיה היא שאברום מסוגל לדבר מעבר לחותם. זאת אומרת, לבדוק מה צריך לעשות. אז הוא מוכן לבדוק האם ישראל תכיר בחלק שלה בנכבה הפלסטינית. השאלה, אתה מחזיר אותי להיסטוריה. את ההיסטוריה כולנו מכירים. לא, כולנו לא מכירים. הדברים האלה לא... מה שקרה ב-47, מה שקרה ב-67, אני חושב שכולם יודעים. השאלה... מה אנחנו עכשיו דיברנו על 45. השאלה מה אנחנו נערכים מעכשיו והלאה. הרי עכשיו שמים את הסוגיות על שולחן הדיונים. יש דיבט היום כמעט כלל עולמי בסוגיות האלה. השאלה איפה אנחנו מהיום והלאה, ומה שהיה אנחנו כבר מכירים. לא, אני לא מדבר על מה שהיה. אתה לא יכול לדבר על מה יהיה מהיום והלאה אם אתה מתעלם ממה שהיה. ולכן, כן.
סליחה, אני יכול רגע להקשות עליו ברשותכם? כן. תראו, זה נכון שכשאני יושב ב4:30 בבוקר וכותב את הספרים שלי, באמת לא אכפת לי איך מצביעים בכנסת. זה ממש לא מעניין אותי. אני חושב באופן אינטלקטואלי, זה צריך ללכת לשם, זה צריך ללכת לשם, ומחר בבוקר אני אשנה את דעתי, אז אני אשנה את דעתי. אז בואו נרד רגע מהפסיכופוליטיקה לפוליטיקה, אוקיי? אתה רוצה שוויון לאומי ואתה רוצה שוויון אזרחי. אתה נמצא בגטו קטן והולך. הנרטיב של חד"ש לצורך העניין שבעומק שלו הוא נרטיב, שהוא הנרטיב? נרטיב הרוואיה. בדיוק, אוקיי? הוא נרטיב אמיתי של חיים משותפים, של דו-קיום. נשחק והולך. הציבור היהודי לא בא אליכם להוציא 3 ילדים שלי שהצביעו לדוב חנין בתל אביב והגיעו להצביע לכם גם ברמה הארצית, ובציבור הערבי אתה נשחק ממקום אחר בגלל עלייה גדולה מאוד של לאומיות שהיא יותר חזקה מהלאומיות שלך, ואתה הופך להיות כמעט שולי. אתה לא משפיע, לא על אני רואה את האי השפעה שלך על השיח הכללי הישראלי. יש לך עוד 10 שנים כאלה. השאלה אם אתה רוצה לשנות את אפיק הזרימה של הפוליטיקה הישראלית הכללית. ואני טוען לך שכאשר אתה תיכנס לחבורה שמה שמעניין אותה זה הנושאים האזרחיים, אזרחים של ערבים, של 300,000, רק שנייה, 300,000 רוסים, מיד אני אציג לך למה, 300,000 רוסים שאינם יהודים כהלכה, אנשים כמוני שהם ליברלים במהותם, אנחנו יכולים להיאבק, לפרק להכריח את המדינה לפרק דת ממדינה, להרחיק את הלאום מן האזרחיות, כי יש לזה כוחות, רק הם לא מתחברים, כי מוכרח עלינו הציר יהודי ערבי. ברגע שתשבור את זה לקואליציות מסוג אחר,